למה? טוב, אנחנו רק מראים שאנחנו מחלצים פה יאכטה שנקלעה לצרות. אבל למה הם לא משלמים לנו כסף? מה אתם חושבים על החילוץ? תגידו לי, שירה, מה את חושבת על החילוץ? שאנחנו חברה מעולה לשילוץ. יוביק, מה אתה חושב על החילוץ? שהם צריכים לשלם לנו. כמה הם צריכים לשלם לנו? חצי מהערך של הסירה. חצי מהערך של הסירה. 100,000. אבל רגע, תספר לאבא מה אמרת קודם. חבל שאין נדיסטים בסירה. נכון. למה זה לראות נדיסטים שהם אבנר, נופלים מה אתה חושב על החילוץ? לא, כן. אני אוהבת שצריך מאוד עליו כסף. למה זה לראות נדיסטים שנופלים מהסירה? אבל מה, תכתבו את הכל, תקחו דף ותכתבו את הכל. למה זה מה את לראות חושבת על החילוץ, גלית? שיש לנו אבות גברים אחד חבל על הזמן.